שלום וברכה מוריי ורבותיי, והיום יום ההילולה של בעל האוהב ישראל מאפתא. בעל האוהב ישראל, כשמו כן הוא, היה בעל אהבת ישראל מיוחדת. יום אחד הגיע בעל האוהב ישראל לביתו של האדמו"ר מרוז'ין. הוא נכנס לבית ושאל היכן נמצא כבוד הרב, אני רוצה לפגוש אותו. הודיעו לו שכבוד הרב חלה במחלה קשה מאוד, שמצריכה ניתוח בגרונו בכדי להוציא את המורסה. אולם ברם דאקה, שמכיוון שגופו של כבוד הרב חלוש מאוד, הוא לא יוכל לעמוד בניתוח הקשה הזה. ולכן לקחו אותו בהוראת הרופאים לביתו של אחד מתלמידיו, שנמצא באחד מכפרי הסביבה, ושם אותו בעל הבית, חסיד כפרי, הולך ומאכיל ומשקה את מורו ורבו, כי יד השם הטובה עליו, עד שישמין ותחזור אליו בריאותו, והוא יוכל לעמוד ולשאת את הסבל של הניתוח הזה. שאל בעל האוהב ישראל, והיכן נמצא ביתו של אותו כפרי? אמרו לו בני הבית, זהו סוד כמוס. מכיוון שלא רצינו שאף אחד יפריע לכבוד הרב, השארנו את זה לוט בערפל, ואף אחד לא יודע היכן נמצא אותו בית. לחץ כבוד הרב, והתחנן שיאמרו לו היכן אותו בית. בלית ברירה ומשום כבודו, הביאו לו את הכתובת. הגיע כבוד הרב לביתו של אותו כפרי. ראה אותו יושב לסעודה ביחד עם כבוד הרב, מגיש ומעניק לו מלוך אופניים, מכל השפע העצום לא זכה מהשם יתברך. ישב הרבי ליד הרבי מרוז'ין. ואמר לו, במה נגמול טובה לחסיד שלך שעושה כל כך הרבה למענך? אמר לו הרבי, איזו הצעה יש לך? אמר לו, אני חושב שאם נושיב אותו בינינו, זה ייתן לו כבוד גדול, כאשר הוא יושב ליד שני גדולי ישראל. הושיבו אותו ביניהם, ואז שאל בעל האוהב ישראל מאפתא את אותו כפרי. תאמר לי, איך אתה חש כך בין שני אדמו"רים, שניים מגדולי וזקני ישראל? הכפרי שניסה לענות בלשון מליצית ומלשון הכתובים, אמר, אני חש כשושנה בין החוכים. במילים אחרות, אני השושנה ואתם הקוצים. מיד החל הרבי מרוז'ין לצחוק צחוק גדול. הוא גאה מצחוק, הוא לא יכל לחדול, עד אשר הפצע, המורסה שהייתה בגרונו נבקעה וכל המוגלה יצאה החוצה. אנחנו לומדים מהסיפור הזה שני דברים. דבר ראשון, איך על ידי אהבה ניתן למנוע אפילו ניתוח. והדבר השני, גם מי שנמצא לימינך, שאתה חושב שהוא ממש לא יכול לסייע בשום דבר, עם מעט חוכמה ותבונה ניתן להפוך גם אותו למנתח בכיר. ברוכים.